האורחת הראשונה שלנו, אחרי שנים שבהן היא הרגישה קצת שונה, ולא בדיוק הצליחה להבין למה, בגיל 57 מיכל אובחנה על הרצף האוטיסטי. אז איך בדיוק זה קרה? אצלה התשובות, נגיד בוקר טוב למיכל הללי אדלסבורג, שהגיעה אלינו. בוקר טוב. לא, גם לכם. מיכל. תודה רבה שאת אצלנו. קודם כל. ואולי נלך קצת אחורה, אפשר אפילו להתחיל בילדות. איזו ילדות הייתה לך? הייתה לי ילדות משונה, עד גיל בערך 13.5 הייתי הילדה השקופה הזאת, החננה. אף אחד לא הזמין אותי למסיבות של הכיתה. והייתי ככה לבושה בגדים לאופנתיים, שיחקתי עם הילדים של השכונה, היה לי כזה שפם קצת שקוף. כן, אבל זה לא אומר... אבל זה לא אומר אוטיזם. זאת אומרת, לא, אדם... זה קיים, זו תופעה שקיימת כי תופעה אישיותית, או מוצא, מאיזה משפחה בן אדם מגיע וכדומה. אדם לא קם בוקר אחד ומחליט שהוא אוטיסט. כן. אתה נולד אוטיסט. כן. זאת, אוטיזם זה שונות בהתפתחות הנוירולוגית. אני אומר את זה כי אותה, סליחה שאני קודם אותך, כי אותה אימא של, סבתא של, אותה צעירה שהיום היא בכיתה ו' ויש לה טיפה את השפה והיא גם לא מוזמנת לזה, זה לא אומר שהיא תאובחן באוטיזם. זה חשוב לדייק את הנושא הזה, כי צופים בנו. נכון מאוד, נכון מאוד. ולכן אני באמת פונה לאותם נשים שהן בתפקוד גבוה יותר. אני לא אוהבת את המילה תפקוד גבוה, כי יש באמת בנות שגם מוציאים אותן מתקשרות עם העולם במקלדת, והן סופר אינטליגנטיות, ואני יכולה לקרוא להן בתפקוד גבוה. אבל אני באמת פונה לאותן נשים כמוני שהן חכמות, מתפקדות, יוצרות קשרים חברתיים. ומסתירות במשך עשרות שנים את המוגבלות שלהם. אנחנו אלופות בלהסתיר את המוגבלות שלנו. וככה המערכת לא תופסת אותנו. אני רוצה רגע לחזור איתך. לא קולטים אותנו, לא הרופאים, לא אנשי המקצוע, לא החברה, לא המשפחה. כי עשרות שנים, נשים כמוני נעות מתחת לרדאר. שקופות. בבחירה שלהם? שקופות. זאת אומרת, מסתירות, זו בחירה מודעת. זהו, בדיוק. אז באמת, אחד מהתכונות העיקריות שבעטיין האנשים סביבנו לא מגלים אותנו, היא באמת התכונה הזאת שקוראים לה מאסקינג, שאני באופן אישי לא אוהבת את המילה הזאת, כי זה נשמע כאילו אנחנו מזייפים. מיסוך. בדיוק. אבל אנחנו ממסכות את מי שאנחנו באמת. אמרת שעד גיל 13 הרגשת. אבל אנחנו לא יודעות. אני לא ידעתי. אני פשוט חשבתי שאני אדם משונה, ייחודי. לא הייתי משונה, זו המילה, האמת היא שלא הרגשתי משונה, כי בחרתי באזור גיל 13.5 בגלל איזשהו יום אחד בהיר, שאני החלטתי לא להיות יותר הילדה המשונה הזאת, ולשים את הילדה המשונה הזאת בתוך ארון. נכנסתי לתוך ארון, ממש ככה. גם בגיל 57, כשעשתה לי פסיכולוגית קלינית את האבחון, גם אז הרגשתי באותו יום שאני באמת יוצאת מהארון. זאת אומרת, זה כניסה לארון ויציאה מהארון. זאת אומרת, זה איזושהי החלטה שעשית כנערה. נכון, אבל אתה לא יודע את זה, זה לא כל כך קל כמו לנשים, נגיד, לסביות או הומואים. קל להם יותר להגיד, רגע, אני מרגיש כזה, אני יוצא מהארון. אבל כאן זה איזושהי תודעה חבויה. אתה לא יודע לכמת אותה, אתה לא יודע להגיד מה אתה אחר. מה שבעצם קורה כאן, שאת מספרת שחיית חיים רגילים, לא אישה עם מוגבלות כזו או אחרת, יש לך השכלה בעריכת דין, נכון? נכון. מסעדנות, עבדת מול אנשים, בתנאי לחץ. כל זה קרה כשברקע יש אבחון שלא אובחן. אז השאלה שלי אלייך היא, אם היו מאבחנים אותך בגיל 8 לדעתך, היית מגיעה ללמודי עריכת דין ומסעדנות וכל מה שעשית, שהיה מין... זאת שאלה מדהימה. באמת שאלה מדהימה, שאלה טובה, כמו ש-GPT אומר, שאלה מצוינת. תודה. אני חושבת שצריך לדעת את זה. לפחות המידע נותן לך את האופציות. ואז אתה מחליט מה לעשות עם זה, זה מאוד תלוי משפחה. אני חושבת שאתה צודק, לא יכולתי לחיות את החיים המסירים, המטלטלים האלה שחייתי. אם אולי הייתי יודעת, אני לא יודעת. אבל זה קריטי וזה חשוב לדעת על האוטיזם שלנו. ממש כמו שזה... חשוב לא פחות לדעת שילד מאומץ נמצא במשפחה מאמצת. רגע, אמא, למה אני בלונדיני ואת שחורה, לדוגמה? או למה יש לי מחלות כאלה ולכם אין את המחלות האלה? יש לזה השלכות שהן השלכות נפשיות, פיזיות, מרחיקות לכת. הרגשת שבמסלול החיים שבחרת, ואולי חווית בו, לא יודעת, נקודות שבירה, עליות ומורדות, אם היית יודעת, אז היית נוהגת אחרת באותו רגע?
זאת שאלה גדולה מאוד. אני מתארת לעצמי שאם הייתי יודעת הרבה מאוד בעיות היו נמנעות במהלך החיים שלי. הרבה מאוד דברים היו נמנעים, כן. מה גרם לך בגיל 57 להגיע לפסיכולוגית קלינית ולעבור אבחון? אז זהו, זה היה רצף של אירועים. בסוף 2017 המסעדה שלי התפרקה, המשפחה השורשית שלי גם כן התחילה להתפרק, ולא הבנתי מה הולך שם. כאילו, החיים של כולם היו נראים לי קשים, החיים שלנו קשים מאוד פה בארץ, אבל אצלי החיים נראו לא הגיוניים, משהו בפאזל של החיים שלי לא התחבר לי. הבנתי שיש איזשהו אירוע גדול ממני שאני לא מבינה אותו. זה התחיל בסוף 2017, ואז הייתה הקורונה. כולם הרגישו באסה שהם מנותקים מהעולם. אני הרגשתי כיף גדול להיות מנותקת מהעולם, לשקוע בתוך עולמי בקורונה, שכולם הרגישו בידוד ונתק חברתי. ואז אירוע רדף ואירוע, אבל האירוע העיקרי, שאני קוראת לו אירוע אופיר, זה אירוע של הבת הגדולה של בן הזוג שלי, שאנחנו יושבות איזה ערב שישי, ומדברים על אנשים מוזרים, ואז אני אומרת לה, נו, ואני נראית לך מוזרה? היא אומרת לי, את נורא מוזרה. אני התעצבנתי עליה באותו ערב, כאילו אמרתי, איך היא מעיזה לקרוא לי מוזרה? מאיפה זה בא? איזה חוסר נימוס, ואיך גידלת את הילדה שלך. כן, זה נושא רגיש בכל בית. כן, אבל אז אני חושבת שזה היה משהו שהדהד בי מאוד מאוד חזק. מוזרות זה אחד מהדברים שאנחנו, הרבה מאוד מהאנשים, נשים כמוני לא מזוהות ברחבי העולם. זה משהו שהוא חלק מאיתן, וזה משהו שהן מנסות לטשטש אותו ומצליחות. עושות את המאסקינג הזה במהלך כל החיים שלהם, מטשטשות את זה. אנחנו לומדות קודים חברתיים בצורה רציונלית. באופן כללי יש הרבה יותר בנים שמאובחנים מאשר בנות. בדיוק. על כל, תראו, הסטטיסטיקה עד לפני שנה, שנתיים הייתה על כל 4 מאובחנת בת אחת. היום אני חושבת שהעולם הרבה יותר מתקדם, גם פה בארץ, אבל עדיין אנחנו נמצאות בתת אבחון מטורף. וזה היסטרי, זה קריטי במקרים מסוימים לזהות אותנו, וחשוב מאוד במקרים אחרים. שוב, יש לזה השלכות שהן לא רק השלכות של, אוי, אני סובלת בחיים שלי, לא. מה קרה מרגע האבחון? יש לזה מחירים קשים מאוד. אנשים כמוני, חלק מהם, אני הרגשתי שקופה הרבה מאוד שנים, עד שחלתי שאני לא אהיה שקופה, אבל יש הרבה מאוד נשים שעוברות חרם. יש, לדוגמה, אחת מהדוגמאות הקלאסיות הקשות זה ש20-30% מהמחלקה של הפרעות אכילה מאוכלסת על ידי נשים אוטיסטיות לא מזוהות. זה נורא והיום. מה קרה מרגע שיבחנו אותך? האם היית נכנסת למין כלא רגשי, או שלהפך, השתחררת פתאום מכל העניין הזה? התחושה הייתה של... זה מעבר לאושר גדול. אני אומרת תמיד שזה היה כמו לזכות באוסקר, בטריפל אוסקר. מה את אומרת? של בימוי, תסריטאות, משחק וגם אנימציה. כי למה? מה זה גרם לך להרגיש? זה פתאום החיים הפכו להיות ברורים יותר. אתם מכירים את התינוקות האלה שנותנים להם משקפיים בפעם הראשונה, ופתאום הם יכולים לראות את העולם. אז ככה אני הרגשתי שאני רואה את העולם ברור יותר, הוא בהיר יותר. פתאום זה... הרבה מאוד נשים, תשימו 100 נשים לא מאובחנות מהרחבי העולם, הם יגידו כולן שזה... כשהן עוברות את המבחנים גם בהתחלה באינטרנט, זה מומנט. זה כמו שואב אבק שמגיע לתושבת שלו ואת הצליל הזה שהכל מתחבר. פתאום... לא הפחיד אותך הסטיגמה? פתאום החיים שלך הופכים להיות ברורים. מה את אומרת? זה פשוט מדהים. אז קשה להסביר את זה. כן. אומרים שחוסר ודאות זה הכי קשה. ברגע שיודעים מה, מי ישם, יותר קל להתנהל. אז זה מעבר לחוסר ודאות, ירדן, זה הרבה מעבר לחוסר ודאות, זה פשוט... אתה לא מבין את החיים שלך. אין לך שום יכולת להסביר אותם. אין יכולת, זה מוח אחר, זו תודעה אחרת. מה את עושה עכשיו בחיים? אז כתבתי ספר במשך 3 שנים, אוקטופוס מימיקוס, שגם הוצאה לאור לקחה אותו ותרגמה אותו. למה דווקא השם הזה? זאת שאלה מצוינת. תודה. כן, אז הנה, בעברית וגם באנגלית, כן, הוא מופיע באמזון, הוא יצא עכשיו ממש באמזון. זה לא רומן ולא אוטוביוגרפיה, אלא זרם תודעה נדיר שמסרב להתנצל, כך כתוב מאחורה. אין פה, כן. מרתק, מרתק. אנחנו מבינים שאת עושה מפגשים, הרצאות כאלה... כן, יש לי הרצאה שנקראת מתחת לרדאר. כן. ושם אני מסבירה מדוע זה קריטי לזהות אותנו.
מדוע זה חשוב? למה לא מזהים אותנו? איזה מין מאסקינג אנחנו עושות? איזה מין תכונות אופי? אני לא יכולה את כל תכונות האופי לקחת, ויש תכונות אופי עיקריות. למה לא מזהים אותנו, הנשים המתפקדות, החכמות? כי אנחנו יודעות לנהל קשרים חברתיים. כן, אמרת שלמדת את זה בצורה רציונלית, ככה צריך, ככה, אתה לומד, ככה כן, אז לעשות, נשים, ככה. זה ההבדל בין נשים לגברים. גברים, הרבה מאוד פעמים אתה מוצא אותם ככה, יש להם כל מיני תנועות ואין להם בעיה לעשות את זה. נשים, את הסטימינג הזה, כן. זה נשאר אצלם, יודעות להסתיר את זה. וואו. פנו אלייך נשים לאחר מכן? לאחר שפרסמת את הספר, את ההרצאה? אז זה ממש עוד בחיתולים, כן, אבל אנשים ששומעים את ההרצאה, זה מאוד מאוד מפתיע אותי עד כמה הם יכולים להזדהות עם מוח אחר, עד כמה הם מתרגשים מלהבין שיש מוח אחר בעולם. הם יכולים להבין יותר טוב את עצמם וגם את הסביבה שלהם. מיכל הללי... כי זה לא רק מוח אוטיסטי נמצא על הרצף האוטיסטי, יש מוח שנקרא מוח נורודייברסי, אז... אוקיי, כן? עוד על כך אפשר בפגישות איתך, בהרצאות שלך, מיכל הללי אדלסבורג, תודה רבה שהגעת אלינו לאולפן. תודה רבה לכם. זה היה מרתק לדבר איתך, ואנחנו לעניין הבא שלנו.